כאן רועי בעוד סרטון חדש בערוץ. היום בסרטון אנחנו נראה לכם עוד צ'יטים לברול סטאר, צ'יטים של רובוטים. עכשיו בטח אתם כבר מכירים אותי, אני פתחתי מלא תיבות לפני, יש לי הכל פה כבר. אני הולך להראות לכם צ'יטים שכמעט הכל קרדיט ליוצר. אני באמת די העתקתי, אני לא מצאתי את הקישור הזה לבד, לא הכנתי אותו או משהו. קרדיט, לכו להראות של קוברה נייט, אני אשים לכם את הקישור בתיאור. בואו נתחיל. אני אהיה כן, תסתכלו, נעשה שואו תקשיבו, הרובוטים פה ממש חזקים, תסתכלו. אני עושה פה מכה, מוריד את האל פרימו. זהו, אין לו מה לעשות עכשיו. עכשיו כאן אני מוריד את הפן. זה גם עובר דרך חקירות, שזה ממש טוב. לא זה, אבל לא הצלחתי. עכשיו ג'סיקה קל מדי. אוקיי, כפי שאתם רואים כמעט ממש קשה להביא פה, כמעט בלתי אפשרי, אלא אם כן אתה לא מתאבד בזון. וניצחתי, ג'י ג'י. אוקיי, עכשיו אני רוצה להראות לכם דמויות אחרות שהן בלג'נדרים. תסתכלו למשל את ליאון, אתם תראו איזה מטורף פה. ליאון וספייק מטורפים, תקשיבו. ליאון עם 18,000 חיים, אני הורס כמה חביות וזה 20,000. תסתכלו איזה מהירות יש לו. אחר כך אני אראה לכם את קארל, כי קארל אני לא אגלה לכם מה יש לו, אבל קארל ממש טוב פה. אחר כך אני אראה לכם את כל הרובוטים. הייתי צריך לעשות את מה שעשיתי ג'סי עכשיו תמות גם, ג'ין לא יודעת כשהוא בטעות בבאסטר, והנה שלי ג'י ג'י קליל. עכשיו אתם תראו, אני אראה לכם את כל הרובוטים. יש את הרובוט שכבר הראיתי לכם בשואודאון, שזה הרובוט הזה, זה הרובוט הכי חזק. אחר כך זה, ולאט לאט נראה לכם את כולם. אוקיי, עכשיו אני אומר שנמשיך עם עמותת שואודאון הזאת, כי כבר הולך לי די טוב, אז בואו נמשיך. זה רובוט ככה, שהוא מוריד קצת פחות דמג, כי הוא הרובוט האדום ולא המקסימלי. תסתכלו איזה טווח ירייה יש לו. תסתכלו איזה טווח ירייה. ועכשיו הפני תמות שם. מה? זה מרגע כבר את הפני, אוקיי, לא נורא. עכשיו נהרוג את הברלי. וג'י ג'י בשבילו, וג'י ג'י בשבילי. וקל מדי. מה? הוא לא נותן. וואו, הוא עושה כותב אחרי המשחק, הוא לא נותן לי לראות. קארל מת. בשואודאון אני ראיתי את הדריל. עכשיו ננסה להוריד אותו עם האולט שלי. זה לא מספיק חיים. תסתכלו 360. האם הצלחתי? כן, הצלחתי.
חברים, חכו. טוב חברים, חזרתי לכם במפה אחרת של שאודן. עכשיו תראו את הרובוט האחר, שזה הרובוט הסגול, כפי שאתם יודעים. אחר כך נעשה הייסט, משחק אחד של הייסט, ואולי נעשה עוד כמה משחקים. כפי שאתם רואים, לאט לאט הם נהיים פחות חזקים ופחות חזקים, אבל עדיין כולם יותר טובים מהרגילים. הרובוט הסגול כבר לא משנה דברים, אפשר להרחיב אותו כרגיל, רק עם הרבה יותר חיים, רק עם האולט שלו הוא מוריד. כנראה תמות, כן, היא מתה. רציתי לקחת לג'ין, אבל לא הצלחתי, לא מזלי, ופגעתי בו פעמיים. וואו. וואו, ראיתי אותו ממש בקושי, הוא כמעט הצליח לברוח לי. תסתכלו את החיים שיש לי. הנה, פגעתי בקולט פה קצת. הוא כנראה ימות כי אין לו סיכוי כבר. הוא עומד למות מזון. אוי לא, מה עשיתי? לא נורא, הרגתי אותו בכל זאת. ראיתי שם מישהו אם אני לא טועה. כן, יש שם בואו. הוא פגוע קצת. והוא מת. טוב, GG. נעשה לכם אחד אחרון ונסגור. בואו אני כבר אגלה לכם, הרובוט הזה זה הרובוט הראשון, לפני שהוא הופך להיות סגול, אדום, כועס ממש כועס. נעשה משחק אחד איתו בהייסט ונסגור. תקשיבו, אני יכול לנצח ממש על ההתחלה, כי אני יכול לעשות את המכה כבר ככה, אני יכול לעשות את המכה. בואו קודם מה קרס? טוב חברים, חזרתי לכם, זה קרס, אז נתחיל עוד משחק. אוי, אני יודע למה קרס. חכו, אני אחזור אליכם ממש עוד שנייה. טוב חברים, חזרתי לכם, תיקנתי את הבעיה וישר חזרתי. עכשיו נשים שוב, רק פעם נשים סיג'. תסתכלו איזה קל זה הולך להיות. אני לא הולך להרוס להם את הכספת בכוונה, כי אני רוצה שייצור עוד רובוט, ותסתכלו את ההבדל בגדלים. אני בכוונה לא הורס להם את הכספת, כי אני יכול עכשיו ככה לשחרר וניצחנו. אבל אני כן אעשה משהו לא על הכספת שלהם, אני רק הורג אותם, כדי שהם לא יציקו לנו. שיט, בטעות, עכשיו ננצח. יופי, טרה עשתה עליי טעות לפני שהספקנו לנצח. וואי. טוב, עכשיו תסתכלו את ההבדל בגדלים ביני לבין הרובוט. אנחנו כמעט אותו דבר. גם לי יש יותר חיים. עכשיו תסתכלו איך אנחנו מנצחים. 3, 2, 1 GG. בסוף אני הרסתי את הכספת ולא, כי אני יותר טוב. טוב, עכשיו תסתכלו גם על היהלומים, על הטיקטים, יש לי מקס מהכל. אני אומר, נעשה משחק אחד אחרון בהייסט.
לא ננסה להוריד אותם כזה, רק נהרוס את כל המפה, ואז נהרוס לנו את הכספת. הטווח ירייה הוא לא כזה ענק, אבל הוא לא יגיע עד הכספת מנסה אם אני עושה עכשיו לא יגיע הכספת ותסתכלו עוד משהו, אני יכול לעמוד על וניצחנו, GG. טוב, זהו, נראה לי הכל היום, נתראה בפרק הבא.